كان למדנו פעם מי שזוכר מה אמר שלם שאין לך דבר שעומד בפני התשובה למור שהרי התשובה קדוש ברוך הוא יצר אותה עוד לפני שברא את העולם למה? כי באו מלאכי השרת ועמדו לפניו אמרו לריבון של העולם עתיד האדם הזה לחטוא לפניך שמה אתה צריך? לברוא אותו אין צורך בו ממילא אתה אמר להם אני הכנתי לו תשובה שגם אם היא חטאה תהיה לו תשובה, וממילא יתכפר לו והוא יהיה מסודר. אלא מה? נכון שאין לך דבר שעומד בפני התשובה. רק אמרנו, יש דברים שבעין אין תשובה מעלייתה. דהיינו שצריכה להיות תשובה מיוחדת. למשל, אם חטא אדם בחטא מסוים, באותו החטא הוא יצטרך להזהיר את כל העולם כולו כל הזמן, כל הזדמנות, אם יש לו כוח, ואם הוא נגיד נותן דרשות, או נושא שיעור, או שנותן הרצאה, ומשהו בדומה לזה, כל הזמן יזכיר את חומרת אותו הדבר בפני כל הציבור כולו, וכך יתכפר לו. אבל, ואל אשת עמיתך לא תיתן שחובתך לזרע. על הדבר הזה של אשת עמיתך לא תיתן שחובתך לזרע, אומר הזוהר הקדוש, אמר רבי אחא, תחזה, מאן דמתחבר. באינטו דאחרא, כאילו משתר בקודשא בריך הוא בכנסת ישראל. כלומר, מי שמתחבר עם אשת איש, הוא אחד כזה שנקרא למעשה משקר בקדוש ברוך הוא. מה זה נקרא משקר בקדוש ברוך הוא? כמו מכחיש אותו. כאילו חד ושלום לא קיים, איננו. עד כדי כך. ולכן, אל דא קודשא בריך הוא, לא מכפר לי בתשובה. על זה? מה שנאמר, ואלה שתעמיתך, לא תיתן שחובתך לזרע, אומר הזוהר, הקדוש ברוך הוא לא מכפר בתשובה. יעשה תשובה, לא עוזר לו, לא יועיל, שום דבר. למה? אלא, דתשובת עליה עד דהסתלק מעלמא. התשובה תלויה במה? עד שהוא מסתלק מן העולם. גם לא. חד וחלק. וזהו שכתוב. אם יכופר הנביא ישעיה, אם יכופר העוון הזה לכם, עד תמותון. מה שנאמר, ואלה שתעמיתך לא תיתן שחובתך לזרע, אם יכופר העוון הזה, עד תמותון. כלומר, לא יכופר, אין כפרה על הדבר הזה. עד תמותון. איי, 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 ואימתי? בשעה דעל בתשובה לאו עלמא. זאת אומרת, בשעה שהוא עולה לאותו העולם, והוא כמובן, מאותו החטא שעשה, עשה תשובה מעלייתה, ועשה השתדלות שחס ושלום, לא יקרה לו מקרה שכזה, והזהיר את כל העולם כולו, ומתחנן, הוא בוכה. יום ולילה. ואין לו מנוחה בעולם לחלוטין. ועד שהוא מגיע לבית עולמו, לעולם האמת, עד שהוא מגיע לשם, או אז, ויתלה לקבל העונשה. זאת אומרת, צריך לו בכל זאת שיקבל את עונשו, ואז. רבי אלעזר אומר, מה דמשקר? לא יתקבל בתשובה עד דיתדן בדינה דגיהינם. זאת אומרת, הוא אומר, בכל מקרה, עד שיהיה נידון בדין הגיהינם, הוא לא מתקבל בתשובה, לא עוזר לו כלום. למה? הוא שיקר במידת מלכותו של הקדוש ברוך. והשקר הזה שעשה במידת מלכותו של בורא עולם, אין לו עליו כפרה. ולכן כל שכן מדהים שקר בכנסת ישראל, בקודשה בריחו ולשכן, היא אטרח לי לקודשה בריחו למד יוקנד עם המזר בינתו אחרה. עשה באישה אחרת, מוציא ממזר, ועשה בזה גם כן. אבל הוא מזהיר. כי מה זה גורם? ברגע שהוא בעל אשת איש, מות יומתו, הנואף, והנואפת היא תהיה אסורה עליו על אותו אחד שנתן שוכבו לזרע באישה שהיא אשת איש היא תהיה אסורה עליו וגם היא תהיה אסורה על בעלה ולכן זה נקרא מתכחש בקדוש ברוך הוא למה? מציבה אותנו בעולם פירור בו ולמעשה גורם שמונע ועוצר, והורס וסותר את עולמו של הקדוש ברוך הוא.
אז הוא מתכחש בו, לבורי העולם. ולכן צריך להיות לדעת, לא תיתן שחובתך לזרה. זה מקרה שאין בו תשובה ולא מועיל שום דבר. מתי כן? עד תמותון. ברגע שבאמת מסתלק מן העולם, או אז, כמובן, ועשה כל הדרך עד אז, תשובה והשתדלות וכל מה שקשור בזה, או אז יש לו תשובה.